אני הכי טבעי כשאני על הבמה. חבל שרק אחרי מה שקרה אני מבין את זה. אני מתגעגע לזמנים שכל המושבים בקהל היו מלאים. שכל הכרטיסים היו נמכרים מראש. שהיו באים אליי מאחורי הקלעים בסוף. ואומרים לי, שיחקת אותה. אבל אפשר להסתכל על זה אחרת. יש ביטוי שאומר, אם המצב חרא, זכור שיכל היה להיות יותר גרוע. יכלה להיות לך יצירות. אני לא מאמין. השחקן הזה פשוט הרס לי את הסרט. ואני כל הזמן אמרתי לו, תחשוב על הביטוי, תשחק כאילו אתה הבמאי של חייך. מה פתאום, הוא מקסים. מה חשבתי לעצמי, מה? וגם כל הקאטים בכלל לא במקום. כל הרעיון הוא שאתה לא אמור לדעת מה אמיתי ומה לא. תסתכל אבל גם על הדברים הטובים. התסריט למשל, מצוין. גם כן תסריטאי. שיסיים קודם את התואר שלו בכלל. קאט! תומר, זה לא רע בכלל, זה לא, אנחנו נעשה עוד אחד, בסדר? יופי. מה זה? מה זה האיפור הזה? לכי לתקן את זה! מי רואה את זה בכלל, תגידי? מי רואה את זה? תקשיב ערן, זה היה לא רע בכלל, אבל תעצרו את המוזיקה, שמישהו יעצור את הטייפ. יש ביטוי מקסים שאני אוהב מאוד להגיד אותו. כל העולם במה, ואנחנו שחקנים. משפט פשוט. אבל אתה הבמאי. נכון, כל הרעיון בקולנוע זה הדמיון שלו המציאות, זה צריך להיות אמין, אמיתי. אני אמיתי, לא? כשאתה אומר, וזה כתוב, השחקן הזה פשוט הרס לי את הסרט. אני צריך להאמין שהסרט הזה באמת, אבל באמת שלך. אבל לא באמת שלי. תומר, לא באמת שלך. תומר, בוא. תגיד לשחקן המדהים הזה את כל מה שראית. האם הוא היה בדיוק בתוך הדבר הזה? האם הוא דיבר נכון? בבקשה, תקשיב לו. ואני לא אמרתי את זה. אתה עכשיו יותר טוב? קאט! חבר'ה, אל תדאגו, אנחנו נעשה את זה שוב. בוא. תקשיב, אתה הבמאי פה, ובתור הבמאי אנחנו צריכים להרגיש שאתה זה ששולט בסצנה, כן? עכשיו, שמעון משחק את ערן, שהוא טמבל, כן? ואם אתה לא תביים את ערן, אז מאיר לא ישחק טוב, אתה מבין? מאיר לא אמור לשחק טוב, אתה מבין? אבל אתה לא מבין דבר אחד, שכל התסריט וכל הדבר שנקרא סרט פשוט לא יעבוד. לא נראה לי שבכלל יהיה לך קהל, המושבים יהיו ריקים. כי אני אגיד לך למה, חמוד שלי. יש לך חרא של סרט. אתה יודע משהו? אתה צודק. חבר'ה, קפלים את הסט. נראה לך? מי אתה חושב שאתה? אתה תגיד לי איך לביים? עכשיו עוף לי מהעיניים וקרא לשמעון. תקשיב, אתה משחק מעולה, אבל הפרטנר שלך הוא צריך עזרה. כשהוא מעיר לך על איך שאתה אומר, השחקן הזה הורס לי את הסרט, תן לו תחושה שהוא מבין על מה הוא מדבר, בסדר? עכשיו, עוד עניין. יש איזה ביטוי שאומר, המצלמה היא החלון למציאות. אבל תלוי מאיזה כיוון. תומר, excellent job, really excellent. בוא, יש לי עוד משהו להגיד לך. עכשיו, עוד הערה קטנה, כן? תומר. אתה מבין, זה פשוט
סליחה, אפשר לעשות את זה שוב?